שמתחבא כאילו מהגרמנים או משהו, כאילו ראיתי, כאילו הסתכלתי מהחלון וראיתי שמפציצים את כל העיר. כן, ממש כאילו מכריחים, כמו בעל זבוב כזה. והיה בי פחד מטורף. עוברים כזה שיירת גמדים כזה עם אנשים עליהם. ואני מתחבא כזה. אני לא זוכר אם רוצחים, גנבים או סתם נוודים. זה מה שאני זוכר. פשוט התחלתי ללכת על 4, התקרבתי לשם וממש החלקתי עם היד, אבא שתפסתי מאחורה ברגל. זה היה ממש מפחיד. זה היה לקפוץ ולגעת בתקרה. וכל התקרה כאילו היו מלא סכינים על התקרה. זה לא נגמר, זה לא נגמר. ומכוער כזה, היה כזה כמו טרול. פשוט... זה כמו ארוך כמו מסטיק, זה לא נגמר פשוט, זה הכל. וזה לא היה, הוא אמר לי, זה אני. אני זוכר איזה סוג של כאב. תקוע איפשהו בין מרץ 95 ל-98, והתאריך של 29 במרץ 98 עוד לא יגיע. אני פשוט נופל מאותו מקום, ואבא שלי קופץ אחריי. אתה יודע, אתה פותח עיניים כזה, אתה אומר פאק, כאילו, איזה מזל שזה החלום, כאילו, זה היה מפחיד. כאילו, אני חושב שזה רק דמיון של ילד יכול לייצר... יו, זה עוד לא נגמר.